מה קורה חברים? ערוץ סגור שתיים פליי וזה. Call of Duty Modern Warfare Season 1. זהו, התחיל כל הקטע של זה. אתמול כל היוטיוב היה בסרטונים ובלייבים ובפה. Warzone 2, זה, פה, שם, בלגן, מפות חדשות, נשקים חדשים. כולם נסים להסביר איך פותחים את הסיזן מספר 1. מה הכי טוב, איך הכי טוש, מה הכי טוב. בקיצור, חבל חל הזמן. זה המפה החדשה של ה... עם השוטאוס, משהו כזה, נכון? קוראים לזה משהו כזה. בוא נלך לסיזן מספר 1, מה זה זה? לא רוצה. אז מה זה? לא אמור. זה המפה. אוי, תשחרר. הנה, כולם מנסים ללמוד איך עושים את זה. אתה צריך לפתוח את כל הדברים האלה פה למטה, ואחר כך נפתח האחרת הזה פה. וקיצור, חבל לך הזמן. אני... זה לא... אני יש לי 1400, אני אקח את זה קדימה. קדימה. הנה, בבקשה. אז את הבחור הראשון כביכול כבר יש, אתה מקבל אותו. זה ההתחלה, ואז מפה... זו ההתחלה, נכון? כן. זה כבר נשקים שאתה מקבל. זה כבר נשקים שאת קיבלת. ועכשיו כאילו אתה צריך להתקדם לפה. ואז אתה, אחרי שאתה מתקדם לפה, נפתח על זה וזה, ואז אתה יכול לשחק עם איזה אופציה שאתה רוצה, בקיצור, אתה צריך לפתוח את כל החרטה הזה, ואז אתה מקבל את הבחורצ'יק הזה. זהו, זה כל הסיפור פה. זה כל הסיפור פה. השאלה איך אני מקבל את הדברים האלה שאני יכול לפתוח אותם. אני מתקדם במפה, אני מתקדם בטח ברמות, ומה זה נפתח? טוב, בוא נראה. בוא נעשה את זה, וופן, אפילו יש לי פה נשק מזהב, אתה רואה, אפילו יש לי שתי נשקים מזהב אפילו, לא אחד, שיחקתי כמה זמן, לא יום ולא יומיים, שיחקתי הרבה זמן בקיצור, וזה. אתה רואה, אני רמה 55, פתחתי, חרשתי, אבל אני עדיין לא מספיק טוב, לא מספיק זה, צריך להשתדרג, צריך לשחק יותר, צריך להתאמן, צריך את כל הדברים האלה. בשביל לשחק טוב אתה צריך לחרוש על זה כל יום, לשבת כמה שעות, לשחק כמה שעות כל יום. אתה מבין? אין מה לעשות. הנה אפילו פלייסטיישן נותן לך בונוס 25% XP. שזה קטלני? יאללה, קדימה. הנה אני. קיל קונפורם. הנה המפה הזאת, אני זוכר אותה. זה היה בראשון. במודל פור, במודל פורסר הרגיל. איי, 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 זו, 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 צד, יא חמור. איזה טיפש אתה גרם, יא. איזה טיפש זה. אבל זה מפה קטלנית. מקווה שישים אותה להרבה זמן ולא לכמה ימים. פה המחבוש להם, מפה הם כל פעם באים. איפה כולם? למה אני לבד? היי, מי יורה עליי? מי, אני עירה במי שואלים עליו? איפה אני? איפה כל האנשים אחרי, אני מבין? אתה רציני? מה קורה פה? איפה כולם? משהו, איזה מחבוש שכולם נלחמים שם? מה? היינו, ראיתי אותו. היי, כלב. צ'יינג'ינג מקס! איפה כולם החיילים פה? מה קורה? אנמי! בוא נזה מפה קטנה וכולם מתחמקים וכולם רצים וכולם מתרוססים. היי זבל. זבלה. קשה לי עדיין להתכוונן, אתה מבין? קשה להתכוונן. זה הפעם הראשונה שאני עכשיו נוגע בשלט. מי שעבר אותי. חשבתי שתצא אבל אני לא צריך להצטע. איי. בוא נראה, מה קורה? אני לא הרגתי אף אחד אפילו. איפה כל האנשים? למה זה כזה מסורבל? We're gonna let that slide.
תשמע, לא הרגתי אף אחד, אני לא מבין מה קורה פה. אתה מבין, כל הקטע של ההתכווננות למטרה, זה הבעיה. ההתכוונות למטרה, זאת הבעיה שלי. אני לא מצליח להתכוונן ולא מצליח את הרפלקס זריז כזה להיות, אתה מבין? זה כל הבעיה. אני לא יודע איך הם עושים את הרפלקסים האלה של הדודה שלהם. איפה כולם? מה זה? למה זה כזה מעפן? אין, אני לא מצליח להתכוונן עליו. לא מצליח להתכוונן. לא מצליח להתכוונן. לא מצליח להתכוונן. טוב מאוד, פחות אחד הרגתי, כסדודה שלו. אין, אין, ידעתי. ידעתי שמשהו מסריע. אתה צריך שליטה בג'ויסטיק ברמת ממש גבוהה. הנה אני פורץ, הנה אני פורץ. צא כבר. אוי, אהבל. הוא לא רוצה לצאת. מה, אתה מפחד? זבלה. מה תעשה? דיקוי מיין. היי! איי. אני עוד לא מת, חשבתי אמת. טוב מאוד. איזה... תרוצץ אותי. על התכוונן זה קשה, אני לא מבין למה המסלעה, כאילו לא נתפס עליו, אתה מבין? זה בעיה, רצח. אתה צריך ממש שליטה ממש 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 רפלקס ממש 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 על הזה. על הג'ויסטיק, רפלקס ממש על הסטיק, ממש על הסטיק. צריך גם להבין מאיפה הם באים, כל אחר כך, הנה, כולם פה. זבל, יאללה, הוא יצא כמו עכבר. כמו עכבר, אחי. צריך להבין מאיפה הם באים, תמיד, זה כל הקטע. ברגע שאתה מבין מאיפה הם באים, כל הזה שלהם, אתה יותר קל. תן לו. צלף. עד שהסתובבתי, אחי, הרגעתי. פעם ראשונה, אה, מפה. אה, מפה, מה עם מוקש? טוב מאוד. תן לו, טוב מאוד. יש שם עוד אחד, בטוח. זה נשק סבבה, אבל עדיין צריך לשדרג אותו. מי יורה? מישהו יורה שם אחוז שינינג. לא, גמרתי אותו. אתה רואה? פעם ראשונה נגעתי בשלט. צריך קצת זמן להשתלט, קצת זמן להבין מה קורה, והכל יהיה בסדר. הנה, כולם שם, קדימה. עכשיו הם שם. או, לא רואים כלום. צריך להתרגל למפה, צריך להתרגל לכל הדברים, צריך ממש להתחרע פה בשביל זה, אתה מבין? אי אפשר ככה עם פעם ראשונה. אין, הורגים אותי כל שנייה, מה זה הדבר הזה? קשה להתכוונן, מה? איך הוא כזה, איזה רפלקס יש לבן אדם הזה? מה זה? יאללה, בוא ננסה שוב. פעם ראשונה שלה תפסתי רק את השלט, רק קמתי אותו, אני עוד עם הקפה, עם הזה, עם העניינים. כבר שמת אותי פה בזה. את זה נראה את המפה החדשה הזאת, יש עוד איזה מפה חדשה נראה לי? לא נראה לי, יש את ה... איך הוא לא? וורזון 2 אחר כך נראה? צא.
זה לא מתרצת. ממיר, נו, מה זה? מה זה? מכל הכיוונים מהם. צריך ללמוד את המפה הזאת, אני לא זוכר את המפה הזאת בכלל, מאיפה הם באים, כל הדברים האלה, אתה מבין? צריך ללמוד כל הדברים האלה. צריך ללמוד כל הדברים האלה, מי יורד אחת? אה, זה שלי. מי יורד ככה? מה אתה יורד ככה? הם שם, הם שם, הם כולם שם בצד השני. הנה, ידעתי. ידעתי, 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 הכלב הזה, ידעתי שהם שם. ידעתי שהם שם, ידעתי שהם שם. הם כולם בצד ההוא, כולם בצד ההוא, כולם בצד ההוא הכלבים האלה. אתה רואה? אתה רואה? אני לא מצליח לפגוע בו. אני פשוט לא מצליח לפגוע בו. אני פשוט לא מצליח לפגוע בו. אני צריך איזה משהו, איזה פוקוס. מה זה? חשבתי, הרגו אותי, אני עומד מסתכל, איזה דבר. או, באמת. אני מסתובב פה גם זה עם החוצה הלבנה הזאת, בוא נזה דפוק הוא. אתה מבין למה אני מדבר איתך? אני לא מצליח לפגוע בהם פשוט, זה הבעיה שלי. מאוד. איי, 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 איי. איי, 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 איי. זהו. אנימי UAV אקטיב. זורק כל שניית הרימונים. אני לא מצליח, אתה מבין מה אני אומר לך? אני לא מצליח לפגוע בהם, מה זה הדבר הזה? למה ככה זה עובד? למה קשה להתכוונן ככה? בגלל זה אני לא סובל את זה, יאללה, זה כזה מעפן. איך מתכווננים כמו שצריך, אני לא מבין, איך הם מתכווננים כמו שצריך? הורדתי כבר את הרגישות, הורדתי, אין, אחי, אי אפשר ככה. אי אפשר ככה, איך זה עובד? הנה, למעלה שם ראיתי לכם. איך זה עובד? אני לא מבין. איך לאנשים האלה יש כזה רפלקס? איך לאנשים האלה יש כזה רפלקס? אח. מי יורה? מי יורה ככה? מי יורה? אני לא מבין איך אנשים כאלה יש להם כזה רפלקס חבל הזמן. הם באים פשוט מכל מקום. הם פשוט באים מכל מקום. הם פשוט באים מכל מקום, זה משהו מטורף, אני לא מבין איך עושים את זה. לא מבין איך עוברים, לא מבין איך עובדים. בואו נזה מאפן זה, חבל לזמן. יש כאלה שפשוט ננעלים עליך בשנייה אחת, איך הם עושים את זה? אני לא מבין. אתה מבין מה קורה? אתה מבין מה קורה? אי אפשר אחי, אני לא מבין איך משחקים. לא מבין איך משחקים במשחק הזה. זה זבל אחד. לא הרגתי אפילו בן אדם אחד. לא הרגתי אפילו בן אדם אחד. מה זה השטויות האלה? איך משחקים במשחק הזה? חפה. איך הם כאלה זריזים? אני לא מבין איך הם כאלה זריזים. איך הם מנהלים אחר כך בשנייה אחת? הם כולם שם, בצד השני. אני לא מבין איך הם מנהלים. אני לא מבין איך הם מנהלים עליך בשנייה אחת. זה נראה כאילו אני באיחור של איזה כמה שניות מהם.
טוב, אחד פחות רק. יופי, הכלב הזה בא. איך שחקים במשחק הזה? אלוהים יודע. כולם שם, כולם שם, כולם שם. לא, אתה מבין? אתה מבין? אני לא יודע איך שחקים בזה. זה מבאס אותי אחוז שני, כי אני לא יודע איך שחקים בזה והורגים אותי כל שנייה פה. מאיפה הוא בא? מי בא? מי? מה? מי הרג אותי? מוקש, לא רואים את המוקשים. איך שחקים במשחק הזה? מה מימו? לא יודע. אתה מבין? אתה מבין? אני ראיתי אותו ראשון. איך הוא? תסתכל איך הוא קולט אותי בשנייה אחת. איך? הנה. נו. איך הוא קולט אותי כך? איך זה ננעל? איך? איך המטרה שלו ננעלת? מה זה? מה זה? מה זה הדבר הזה? איך המטרה שלו ננעלת עליי ככה? אני לא מבין. יאללה, עוד פעם. פעם שלישית. פעם שלישית אולי זה יצליח. פעם שלישית אולי זה יצליח. אבל עוד פעם, צריך להתאמן, צריך ממש להתחרע פה בשביל שיהיה לך את הרגש הזאת, הרגש ביד, אתה מבין? באגודל, בשביל שתתכוונן בדיוק. משהו אחר אי אפשר. אין משהו אחר. אתה צריך להתחרע, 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 להתחרע. אתה צריך להתחרע, להתחרע, להתחרע. להתחרע, להתחרע, להתחרע. אתה מבין? אתה מבין כמה יריות הורדתי על החמור הזה? אתה מבין כמה יריות הורדתי על החמור הזה? ולא הצלחתי לפגוע בו. למה זה כזה מעפן? צ'אנג'ינג מאגס! איינו סיקס. צא, צא. אני לא מצליח להתכוונן עליו, אני לא מצליח להתכוונן, אני פשוט לא מצליח להתכוונן. אני פשוט לא מצליח להתכוונן. הורדתי כבר את השליטה על הסטיק, על הסטיק הקטן הזה, על הכפתור כאילו, ממש נמוך. אין, אין. הורדתי ממש נמוך ועדיין לא מצליח להתכוונן. זבל. נו, תעלה כבר, תעלה. מי? מי? מי קופץ ככה? מה זה? זה כמו ארנב. אני לא מבין מאיפה יורים, מהקירות, מה? צריך ממש רגש באצבעות. צריך ממש רגש באצבעות. צריך ממש רגש באצבעות. איך הוא הוריג אותי ככה במכה אחת? אני לא מבין. איך הוא הוריג אותי ככה במכה אחת? איך הוא הוריג אותי ככה במכה אחת? יכול להיות שהנשק שלקחתי מאפה? זה מזבן, אחי, זה מזבן. מזבן, אני לא מבין איך לשלוט בזה. אני לא מבין איך לשלוט בזה, אני איך חתכת. גם צלף מסריח. נו? Locating the next hard point. Get ready. שתיים בפוקס. שתיים בפוקס הרגע.
או, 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 אתה רואה? שלוש הרגתי. ארבע אפילו הרגתי. הנה, זיינו את מישהו. לא, מה אתה רץ אחרי? איי, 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 איי. אמרתי עליו? סימא, שתראה כמו הוא קופץ. טוב מאוד, או, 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 מיור, איי, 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 מאחור הבא, כמו אך בראש, כמו אך בראש, מאחור הבא. אופה, מישהו התפוסס, אחי, שילים. רלורדים, הנה, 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 הנה. טוב מאוד. צריך להתרגל, צריך פשוט להתרגל. צריך פשוט להתרגל ואז אתה... זה. צריך להבין מאיפה הם באים, איפה המקומות שהם אוהבים לעמוד, כל הדברים האלה ואז הכל יהיה בסדר. זה אני, זה אני, מה הלחץ? הם מתרוצצים למעלה, אחוז שני מתרוצצים למעלה. מי? איי, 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 משטגן, הזבל, משטגן. תעלה! מי ירה עליו? איך? הם הורגים אותי ככה בשנייה אחת, אני מבין. יכול להיות שהנשק שלקחתי הוא באמת מאפן. נו, באמת, יריתי בו 50 כדורים, אני לא מבין את זה. לפעמים אתה רואה שאתה יורה עליו והוא לא מת פשוט. איך יכול להיות? הרגתי אותו או לא? לא, עם השאטגן הכלבה הזאת. אין, אתה רואה, אתה מבין איך זה זז לשמאלה וימינה, אני לא מצליח להתקדם כמו שצריך. מה זה הנשק הדפוק הזה? מה זה הנשקים האלה? Enemy UAV, Enemy UAV, איפה? מישהו מאחורה, מישהו מאחורה יורד. מוקש, בום, קטלני. שמישהו יוריד את המטוס הזה אולי? מה זה? הם שם, הם שם, בצד ההוא, בצד ההוא, בצד ההוא, בצד ההוא כולם. נו באמת. רדף אחרי הכלב, בוא לחפש אותו. אתה צריך להבין מאיפה הם באים, זה כל הקטע. Reloading. טוב מאוד. יש שם עוד אחד. שם פצצה, מה זה הדבר? עם השאטגן, שתיים ברולה, אתה מבין מה זה? איך תתחמק עם שתיים? אי אפשר. לאט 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 צריך להמשיך לשחק ויהיה בסדר, אתה מבין? I'm reloading.
הזבל הזה מתחבא שם, אני אומר לך בטוח. הוא מתחבב. סדודה שלך עם השד גם מסריח שלך. אוי, הצלחתי הרבה זמן להחזיק שם, מה, תראה מה זה, השלב הזה עכשיו, כאילו הקטע הזה, זה סבבה ברצח. צריך להתרגל פשוט לשחק, זה כל הסיפור. צריך פשוט להתרגל לשחק, זה כל הסיפור. תפגע בו כבר. איי, מה שאת גנץ לב. אוי אוי אוי, איזה מציק. איזה מציק, איזה מציק, איזה קופצני, יאללה, כמו חבר. הנה, בבקשה, הרגתי 36 ו-25 נהרגתי. הפעם זה קטלני רצח? הפעם קטלני רצח? זהו, בינתיים, עד לפה. נמשיך, נראה מה מימור, נשחק, נתאמן, נשתדרג, נראה וורזון 2, ונתראה. יאללה, ביי.